אנחנו עוסקים כאן בחיוב המצווה של הדלקת נרות. יש בו שני חיובים. יש חיוב הדלקת הנרות בעצמם, ויש חיוב של ברכות. כמו שרמב"ם אומר שזה לפרסם את הנס. לפרסם את הנס אנחנו עושים בשתי צורות. א', שהנרות במקום הכי בולט לעין, לעיני העוברים ושבים. אם זה בפתחי הבתים או לפחות בחלונות שפונים לרשות הרבים, אם זה בברכה, גם בברכה. לכן, המור בקציעה טוען, כיוון שהברכות הן חלק מפרסום הניסה, לפי דעתו יש מקום לומר שאם אדם מדליק מספק, צריך גם לברך מספק. אף על פי שתמיד אנחנו מספק ברכות להקל. פה, כיוון שהפרסום הניסה זה דרך הברכות, וגם עוד דבר יש, אם אדם לא יכול להדליק נרות חנוכה בעצמו ורואה נרות חנוכה, תקנו ברכות. כל מי שאינו מדליק נרות, אזי בשעה שרואה נרות חנוכה, יברך שעשה ניסים, ביום ראשון יברך גם שחיינו. עכשיו אנחנו נדבר על מידת החיוב, כיוון שזה פרסום הניסה, זה מהדברים שחייבים מאוד לעשות את זה. יש לזה חיוב יותר גדול, אף על פי שזה רק מצד הרבנן, יש בזה יותר חיובים מחיובי תורה. צריך להיזהר מאוד בהדלקת נר חנוכה, ומצווה חביבה על נרות, כמו שלשון הרמב״ם, לפרסם את הנס, ולהודות השם יתברך על הנסים שעשה לנו. עוד אמרו חכמים, מי שזהיר בנר, זוכה לבנים תלמידי חכמים. לכן אני חושב שמה שקרה לעם ישראל, שיש לנו היום ברוך השם את הבנים, תלמידי חכמים, לומדי תורה, ההורים של לומדי תורה, באברכים, בכולל, זה הכל בא בגלל חנוכה, ששרה שנירר בשבת חנוכה שמע את הדרשה של הרב, והתעוררה לעשות משהו למען עם ישראל, וזה דבר שאני חושב שזה נרות חנוכה שהאירו את העולם כולו לפני 100 שנה בערב. גדול חיוב מצוות הדלקת הנר בחנוכה מחיובם של שאר מצוות, אף על פי שהם דאורייתא וזרעי דרבנן. כיוון שהיא מצווה שבאה לפרסם את הנס, לפיכך חייב האדם גם למכור את כסותו, אם הוא לא יכול, אין לו כסף לקנות נרות, צריך למכור את כסותו, או אפילו לשאול על הפתחים, לחפש נדבות, אנשים שייתנו לו נדבה, או להזכיר את עצמו, כדי שיהיה לו כסף לקנות נר אחד, כדי עיקר המצווה. לא חייב את ההידור, אבל בעיקר הדין הוא חייב לעשות במידה, ברבית כזאת. גם עוד אם קורא כסותו, ואם אין לו אפשרות, אז הוא יצטרך לחזר לפתחים, או לצאת לעבודה. יש מי שרוצה לומר שעד כדי כך לצאת לעבודה בשביל להדליק נרות חנוכה לא צריך, כיוון שהוא רואה את נרות חנוכה ומברך עליהן לפחות. אבל במקום שאין נרות חנוכה בכלל, אז צריך כן לעשות את זה. חייב אדם להוציא אפילו יותר מחומש רכושו בשביל קיום המצווה. שאם חייב למכור אפילו כסותו, כל שכן שחייב להוציא יותר מחומש. חיוב זה נאמר לצורך קיום המצוות הגדול, אבל לא לצורך קיום המצווה של קטן, אף שהגיע לחינוך. יש אומרים שגם בספק אם ידליק או לא, חייב להדליק ולא כשאר ספק דרבנן לכולם. אבל נראה שלא יברך ולא כדי בענור מציאה, שהענור מציאה אמר שלכאורה זה צריך גם עליי לברך. עכשיו, חיוב מצווה הזאת מותר על כל אחד מישראל, גם על אנשים. אף שמצווה הזאת היא מצווה שתלויה בזמן, תלויה בכ"ה בכסלו. ואנשים הרי פטורות בדרכן מצוות התלויות בזמן, בכל זאת חייבות בנר חנוכה, שגם אנשים היו באותו הנס. מה פירוש הדבר שהיו באותו הנס? האם בגלל שבגזרה היו, סבלו גם נשים, זה נקרא שהיו באותו הנס, והנס גם גל אותם מהצרות. או כיוון שעיקר הנס נעשה על ידם. זה מחלוקת רש"י שם בתוספות. אחרים לומדים, זאת אומרת, התוספות למדו איזה דבר שהם היו בצרה ונגלו כמו הגברים, אז זה מחייב אותם. רש"י, או לפחות הרשב"ם יותר מחודד את זה, בגלל שעיקר הנס נעשה על ידם. בחנוכה על ידי יהודית, בפורים על ידי אסתר. עכשיו, בהדלקת נרות חנוכה יש דבר מעניין, דבר ייחודי.
יש עיקר הדין, יש מהדרין ויש מהדרין מן המהדרין. על מה המצווה? עיקר חיוב המצווה והידור הנוסף על המצווה. תקנו חכמים מה התקנה העיקרית, שחייבים להדליק בכל בית נר אחד בכל יום עבור כל בני הבית. נר אחד ואיש אחד. נוסף לחיוב הזה תקנו גם את התקנת מהדרין, היינו דבר שאינו חובה אלא ראוי לעשותו, שמדליק נר לכל אחד מבני הבית. המהדרין מן המהדרין מדליקים נר נוסף בכל יום כדי לפרסם את תוספת הנס. אז אנחנו צריכים פה להבין, יש כאן הרבה הרבה דברים ויש הבדל גדול בין אשכנזים לספרדים. הספרדים מבינים שמהדרין מן המהדרין זה סותר את המהדרין, כי הם לומדים שאדם אחד מדליק את הכל, כפי הרמב״ם. הרמב״ם לומד שאיש אחד מדליק את כל הנרות. אז הם אומרים זה סותר, אם הוא מדליק לפי מספר אנשים גם כן, אז לא יודעים איזה יום היום, בעיקר זה לדעת את היום, תוספת הנס של כל יום. לכן הם אומרים שמנהג מהדרין נוגד למנהג המהדרין, מהדרין נוגד את ה... לכן הם מדליקים רק מנורה אחת בבית, לפי מספר הימים, ולא זה לא לפי מספר אנשי הבית. אז בני אשכנז רוצים לומר שזה לא סותר, זה שני דברים. כל אחד ידליק לבד, וזה יהיה מהדרין, וכל אחד יוסיף לפי הנרות של הימים, אז זה יהיה גם מהדרין מן המהדרין. בני אשכנז נהגו שכל אחד מהבית מדליק לפי המספר הימים הנכנסים. סברתם שתקנת מהדרין מהדרין היא נוספת על תקנת מהדרין ולא נוגדת לו. רק אני רוצה קצת כאן להיכנס בשאלות חשובות מאוד. מה זה חיוב הבית? מה פירוש? נר אחד הבית, מה זה? אם זה כוונה שאדם אחד מדליק בשביל כולם, או שעיקר החיוב על הבית, אז אתם מזדן ככה. אם גדר החיוב הוא שבאמת כל אחד ואחד חייב מבני הבית, רק אם אחד מדליק הוא השליח של כולם, להוציא את כולם, כמו בקידוש אחד עושה בשביל כולם, גם פה אחד מדליק כי הוא שליחם של כל בני הבית. או שיותר מזה, החיוב אינו מותר לכל אחד, רק החיוב הוא להדליק בבית. ואם ידליק בבית, נפקו מדם כך. אדם שנתכוון לא להוציא את יתר בני הבית, הוא לא רוצה להיות שולחם של בני הבית, הוא לא חשב להיות, הוא לא ידע שיבואו עוד. או שאחד מבני הבית התכוון לא להוציא את ידי הדקה, למרות זאת יצא ידי חובתו. חכם צבי בספרות חדשות סימן י"ב כתב שחיוב על הבית הוא לא על האדם. לפי זה יוצא שאם אדם ידליק בלי כוונה להוציא את האחרים, ואפילו עם כוונה נגדית לא להוציא את האחרים, זה לא משנה כלום. הם פתורים, כולם יצאו, כי לא חייבים יותר מהר, כי החיוב על הבית. לעומת זאת, כתוב בפורש שאם אדם מתכוון לא לצאת על ידי הדלקת אשתו, הוא יצטרך להדליק בעצמו. זאת אומרת, רואים מכאן שזה שלוחו של האדם. בספר חובת הדר רוצה להגיד שיש חיובים במצוות נר חנוכה. אחד על גוף האדם. לכן יש סוברים שגם אדם שאין לו בית יהיה חייב להדליק. וחיוב שני על הבית. עכשיו ככה, מה פתאום המצווה הזאת היא שונה מכל המצוות בעולם, שפה יש כמה סוגים. אתה יכול לקיים את עיקר הדין, אתה יכול לקיים מהדרין, אתה יכול לקיים מהדרין מנהדרין. מדוע? מה קרה? אז מצאתי בספר מלכת ברוך שעובד על כך. מדוע תקנו במצוות חנוכה כמה סוגים של מצוות? הוא אומר, כי בשנה הראשונה עוד לא נתקנה התקנה. אף עוד פי שבספר חשמונאים כתוב שכבר יהודה, אבל שם לא דיבר על התקנת הנרות, הוא דיבר על חג, לחגוג את היום. אבל כנראה הדקת הנרות זה תקנה שהייתה בתקופה יותר מאוחרת. יש מי שאומר שרק אחרי חורבן הבית תקנו את הנרות. בזמן הבית עוד היה הנס של הנר המערבי. אז הוא אומר ככה, אנשים הדליקו מעצמם. כל אחד הדליק בעצמו נרות לכבוד הנס. היו מנהגים שונים בדבר. אבל כן, כשתקנו את התקנה בתור חיוב, השאירו את הדבר הזה ואמרו שכל אחד יכול לבחור. כיוון שקודם כבר היו מנהגים שונים, כשתקנו את התקנה בתור חיוב,
לא חייבו בכיוון אחד את כולם, אלא השאירו את, את הכיוונים השונים, של עיקר הדין, מהדרין ואדון. עכשיו, מה זה הדלקה לפי מספר אנשי הבית? מי זה אנשי הבית? אלו החייבים במצווה בעיקר הדין, לא קטנים, אף שהגיעו לחינוך. למעשה נהגו בני אשכנז, האשכנזים עושים שכל אחד מדליק אפילו קטנים שהגיע לחינוך. אבל יש פה נושא שצריך להסביר אותו. אנחנו אשכנזים מדליקים לפי כל אחד שחייב. למה לא מדליקים נשים? אם יש בעל בבית, או אבא בבית, נשים לא מדליקות, ולא רק האישה שאשתו כגופו, שהבעל מדליק אז כאילו אשתו הדליקה, אלא גם הבנות לא מדליקות. וזה אחד הנושאים שלא לא מספיק מובן. מדוע האשכנזים, חתם סופר רוצה לומר שרצו ללמד ידעו והלכות צניעות. כיוון שעיקר הדלקה זה בחוץ, בלילה זה לא צנוע שאישה תצא החוצה ותדליק בחוץ. אז לכן תקנו האשכנזים לעצמם את התקנה הזאת שרק הגברים מחויבים להדליק כל אחד ואחד חנוכיה בפני עצמה. עכשיו ככה, הרמב"ם אומר שאדם אחד מדליק את הנרות, לפי מספר בני הבית. יש מי שרוצה לומר שהנרות יהיו שייכים לכל אחד, הוא יצטרך לזכות את הנרות או לפחות ייחד אותם להם. פשטות הוא שכמו שלשון הרמב"ם מורה שלא צריך את זה, אלא החיוב הוא שבבית הזה יודלקו, אם רוצים לקיים את מצוות מהדרין והדורים, בבית הזה ידלקו מספר נרות לפי מספר אנשים עם מספר הימים. זאת אומרת, ריבוי נרות. על פי זה בנה רב שך את הדעה שלו. רב שך סובר שביום השני, ביום השלישי, יש רק שתי נרות. אנחנו אומרים שידליק רק אחד כעיקר הדין, כדי שלא יבלבל את האנשים. יראו שני נרות, יחשבו שזה יום שני ולא יום שלישי. רב שך אומר, לפי הרמב"ם, שיש ריבוי נרות, אז עד הבא, ידליק את הים, מה שהוא יכול, אין יותר שידליק אותם. כן, יש מאחרונים שלמדו של הבעל הבית מדליק בשביל כל בני הבית. ברמב"ם לא משמע כך, אלא אין הכרח להגיד שדווקא בשביל בני הבית, אלא לא דווקא בעל הבית, אלא כל אחד שידליק, זה חיוב על הבית לכאורה, אז כל אחד מאנשי הבית יכול להדליק. הגריז בחידושיו על הרמב״ם רוצה לומר שהרמב״ם סובר שאין הידור בלי חיוב. אז ממילא, אם אחד ידליק, יצאו כולם את עיקר הדין, ועכשיו על הנרות אחרות זה רק הידור, אין הידור בלי חיוב. לכן הרמב״ם סובר שהאדם המדליק את עיקר הנר חייב להדליק את כולם. אין מקום להידור במקום מצוות בני אשכנז, שנהגים כל אחד מדליק בעצמו. או שחולקים על הסברה וסוברים שידור שייר גם כשלא מקיימים את המצווה, כי המצווה בית קדמה. או שסוברים, כיוון שכל אחד מדליק לעצמו, כאילו זה נחשב שהוא מכוון לומר, אני לא רוצה לצאת, אז מילא נהיה עליו חיוב מעיקר הדין. נפקא מינה ככה, שאם אדם התכוון לצאת ידי חובת המדלקה מדליק ונמלח, ורוצה להדליק גם בעצמו, לפי ההסבר הראשון הוא יכול להדליק ולברך, לפי ההסבר השני הוא לא יכול לברך. כבר יצא ידי חובה ואין ידעו בלי חיוב. יש כאן שתי נקודות שצריך להבין אותן. יש מקום לומר שמנהג אשכנז שמברכים גם על הידור כמו שאנחנו מברכים על מנהג גם כן. לכן אנחנו יכולים לברך על הידור ואנחנו זוכרים שבאמת יצא ונפקא מינה גם ככה. אדם אשכנזי שלא חשב לצאת ידי הבעל הבית, אבא, הוא חשב שידליק בעצמו. הוא נתקל בקשיים, עכשיו הוא רוצה לפתור את עצמו במה שאבא שלו הדליק. אם אנחנו רואים שבאמת מעיקר הדין הוא יצא ידי חובה ורק יש מצוות מהדרין, אז אם יש לו קושי הוא לא חייב לקיים את המצוות מהדרין. אבל אם נאמר שכל אשכנזי כאילו התכוון לא לצאת ידי חובה לאבא כדי שיישאר חיוב גמור עליו, לא יעזור לו מה שעכשיו הוא נמצא בקשיים, אלא יצטרך לבוא הביתה ולהדליק נרות, כי הוא לא קיים את המצווה. מה שאבא שלו הדליק זה לא חייב לפתר אותו. עכשיו מה שהזכרנו כאן, אדם שאין לו
מספיק נרות. יש פה בעיה. הוא יכול לקיים, למשל, ביום החמישי, יש לו 4 נרות, ובבית יש 4 אנשים. אז אנחנו פוסקים להלכה שמדליק נר אחד כיכר הדין. לכאורה, למה אנחנו לא אומרים לו, יש כאן 4 אנשים בבית, תקיים את מצוות מהדרין לפחות. רואים שלא נגיד ככה, כנראה אנחנו אומרים, בגלל שהיום לא רגילים לעשות מצוות מהדרין בכלל, אז זה רק יבלבל. אם הוא ידליק ביום חמישי 4 נרות, יחשבו שהיום יום רביעי זה יבלבל. לכן אנחנו מעדיפים כנראה שלא ידליק. זה לא כך פשוט לי, למה? הרי אנחנו רואים שמצוות מהדרין קיימת גם בזמן שיש מהדרין מן המהדרין, כי לא חייב להיות מהדרין. אולי בכל זאת העדפנו שלא ידליק רק אחד כיכר הדין, כדי לא לבלבל את האנשים. וזה דבר שצריך עדיין הסבר יותר חזק להבין את הנושא. עכשיו, בישיבה שיש אשכנזים וספרדים, אין לנו בעיה לנהוג את שני המנהגים, כי אשכנזים וספרדים זה דבר ידוע היום שיש אשכנזים וספרדים. אז כל אחד ינהג כפי המנהג שלו. שתי משפחות שגרות בית אחד, הרי כל אחד חייב להדליק בעצמו ספרדי נר אחד לכל מהבית. אם יש סמוכים על שולחן אחד, אבל אם יש כמו בישיבה, אשכנזים וספרדים על שולחן אחד, אז מה, לא ראוי לעשות שהספרדי ידליק ואחר כך אשכנזי, כי לכאורה שספרדי קיים את עיקר המצווה וידליק ראשון. עכשיו אשכנזי מוסיף את ההידור, אבל לא ככה אנחנו נוהגים, אנחנו נוהגים ככה שאשכנזי הוא מדליק והספרדי משתתף איתו. שתפתע בדלקת האחר. עכשיו, אנחנו עושים לפי מספר הימים, אנחנו משלימים תמיד את המספר הנוסף. מיום ראשון אחד, ביום שני שניים, אחד הלאה. כבית הלל, ונתנו לזה סימן, חטא נרות והלכה כבית הלל. המילה חנוכה שימשה בתור נוטרוקין, כדי לזכור שאנחנו פוסקים הלכה כבית הלל. מצד עיקר הדין אפשר לראות כבית שמאי, אמת היא ככה. אבל בגמרא הרי כתוב מפורש שהיו שני זקנים, אחד נהג כבית שמאי, אחד שנהג כבית הלל. זאת אומרת שאין בעיה כאן, אבל בכל זאת אנחנו לא נוהגים, כמו שהזכרנו גם קודם, שאין מספיק נרות, לא רוצים לבלבל את האנשים. גם היום, למשל, יש לאדם קצת נרות, ביום השביעי יש לו רק שני נרות, אז לפי בית שמאי יכול להדליק שניים. צריך להדליק שניים כי זה אחד לפני יום האחרון, ביום האחרון הוא מדליק אחד. אבל לא עושים כבית שמאי. למה? כי מה שאמרנו קודם, שזה לא יבלבל. עכשיו, כדאי סתם רק שנבין את המחלוקת בין בית שמאי ובית הלל, דברים חשובים מאוד. מה בית שמאי אמרו? כפרי החג, שהולך ויורד במספר, לכן מדליקים בהתחלה 8 ויורדים עד 1. זה סמל שחנוכה בא להמית את הגויות בעולם, כמו פרי החג. אנחנו מורידים את המספר, וגם כדאי שנשים לב למספרים של פרי החג, זה מדהים המספר. מתחילים ב-13 וגומרים ב-7. 13 כידוע, אצל אומות העולם זה אמונות תפילות, פוחדים מאוד במספר 13. 7 זה המספר של 7 מצוות נוער. כאילו אומרים לגויים, תפסיקו עם האמונות התפילות של 13, תעברו ל-7 מצוות נוער, זה הדבר המרכזי שלכם שאתם צריכים לעשות אותו. אבל, זאת אומרת, יש גם עוד נושא חשוב. יש בבית הלל, הם טוענים, במקום להילחם נגד הרע, תוסיף קדושה. מעלים בקודש, תוסיף קדושה, ממילא הרע יסתלק. בית שמאי אומרים, לכאורה להילחם חזיתית עם הרע, לכן אנחנו הולכים ופוחדים. לומר שצריך לצמצם את הרע עד האפס. לעומת זאת, בית הלל אומרים, תוסיף אורה, תוסיף קדושה, וממילא הרע יתמעט. אבל יש פה שאלה חשובה, עוד שאלה. בגמרא כתוב בית הלל אומרים משומנים בקודש בין מורידים, וגם כנגד הימים יוצאים.
יש ככה, מה לעשות? אם אין, יש לאדם רק חלק מהנרות, אין לו מספיק בשביל לדאוג, מה לעשות? האם יעדיף להדליק בימים הראשונים שכך יוכל להדליק יותר פעמים כפי הידור, או להשאיר את, את הנרות תמים האחרונים משמעלים בקודש? עוד דווקא מן אם יש לו נרות רק אותו מספר של היום הקודם, שאם אתה משמעלים ויוצאים, אין להדליק אלא נר אחד, עיקר הדין. אם משמעלים ולא מולדים, אין הורדה. בכל זאת, אז מחברי זמננו סברו שמי הנצווה בעלייתך תחמיצנה, תדליק בימים הראשונים אף על פי שבסופו של דבר יהיה שהוא בימים האחרונים פחות, יש כאן כאילו מוריד בקודש, אבל זה לא שהוא מוריד בקודש, אלא אין לו ברירה, אין לו, אין לו. אז מותר להדליק בימים הראשונים יותר נרות, כדי להרבות במצוות ההדלקה, כן. עכשיו יש מנהג חדש, לא כל כך חדש, כמה מאות שנים, 800 שנה אולי. מנהג חדש, עיקר הדין חייבים להדליק בבית, איפה שאדם גר. באו הדורות של אירופה בעיקר, אבל זה, אנחנו רואים שגם הספרדים עושים את זה, לא רק אירופה, גם ארצות האסלאם עושים את זה. באירופה לא יכלו להדליק נרות בחוץ, בגלל שזה היה סכנה. באו ותקנו שידליקו בבית הכנסת, לפרסם את הנס בבית הכנסת. אבל זה מנהג, זה לא מעיקר הדין. אז מה קרה? באו ועשו איזה מתרגיל ברכה. לספרדים זה בעיה, הם לא מברכים על מנהגים. אשכנזים שמברכים על מנהג, זה לא מפריע כל כך. ועוד נושא צריך לדבר עליו, למה להמשיך אותו בארץ ישראל? בארץ ישראל מדליקים בחוץ. כיוון שמדליקים בחוץ, להפסיק כבר להדליק בבית הכנסת. אנחנו רואים שלא ככה. אנחנו ממשיכים בתור מנהג גם בארץ ישראל. אולי בגלל שאנחנו חוששים שיש חלק מהיהודים שיהיו בחוץ לארץ ואם יהיה בארץ ישראל יפסיקו, אז גם בחוץ לארץ יפסיקו. אינני יודע בדיוק למה, או בגלל שכבר הניגו את זה, אז אנחנו לא משנים, או בגלל שאנחנו רוצים שזה לא יהיה שינוי בין חוץ לארץ לארץ ישראל. עכשיו ככה, כיוון שאמרנו כאן שיש הבדל בין אשכנזים וספרדים בדרך כלל, פה אין הבדל. השאלה היא, גם הם מדליקים וגם הם מברכים. השאלה היא, האם באמת אין שום הבדל, או שיש הבדל? הרב שטרנבורג בספר שלו כתב דבר חשוב, אני חושב שכדאי לשים לב לדברים האלה, ויש יכול להיות שהוא צודק. הוא אומר, אם בבית הכנסת מתפללים אשכנזים וספרדים, עדיף שאשכנזי ידליק ויברך, כי אנחנו אשכנזים רגילים לברך על מנהג. הספרדים שלא מברכים, אבל גם בחנוכה כן מברכים, בכל זאת עדיף שלא ייכנס במנהג הזה השונה ממנהגו שלו. ולא ידליק נרות חנוכה בבית הכנסת אם יש אשכנזי. זה... לא, זה הוא לא אמר, זה אני רואה שהוא אמר קצת אחרת. הוא אומר ככה, שמי שנוהג להדליק בחוץ לא יברר בית הכנסת, כיוון שהוא עושה פרסום לניסה בעיקר עם הנרות שלה בבית. אני חשבתי שהוא מדבר על אשכנזי וספרדי, אז אני רואה שזה חידוש שלי, לא חידוש שלו. אני רואה כאן עוד הפעם, מי שנהג, אומר, מי שנהג להדליק בפנים, שאם יהיה אדם שנהג להדליק בחוץ, הרי הטעם של פרסום לניסה לא שרצה, כי עושה כאן פרסום לניסה. בכל זאת, אני חושב שאני לא מסכים איתו, כי זה לא בגלל האדם הפרטי. לעשות איזו תקנה בשביל אלה שמדליקים בפנים, אז זה לא משנה שאם מדליק בחוץ ועושה פרסום לניסה בנרות. גם החידוש השני שלו, שהשמן צריך להיות של הציבור, ולא שמן פרטי, אני לא יודע מאיפה לקח את זה. מה שאני אמרתי, הספרדים והאשכנזים זה הערה שלי. חשבתי שזה הערה שלא טעיתי, אני רואה שזה הערה שלי. במקום שמתפללים אשכנזים וספרדים, צריך עיון אם יש עדיפות שידליק אשכנזי. וכבר אם שיערערו על מנהג לספרד לברך על דרכה בבית הכנסת, אז לכן אני אומר, עדיף שיעשה את זה אשכנזי, כשאצלנו המנהג הוא לברך על הלב שלוש חודש, ומנהגים נשים לפחות על הסוכה ועל הדלת המינים, זה אשכנזי. עכשיו ככה, בואו נראה את סדר החיובים. מי חייב במצווה? נתחיל לדבר על העני, אדם שאין לו כסף לקנות נרות. כבר הזכרנו את זה קודם, אבל נחזור על הדברים.
הכל חייבים בהדלקת נרות, חנוכה אפילו אני שבישראל, וצריכים לגבי הדלקה לספק לו שמן הנרות, אבל רק כפי עיקר הדינר לכל בית בכל יום. זה אביר הלכה. ואחרים אומרים שגם צריך לתת לו כפי מנהג ההידור. היום של נרות זה דבר זול, בוודאי שמסתבר שצריך לתת לו גם לפי מנהג ההידור, ולא רק בעיקר הדין. אם גבי הדלקה לא נתנו לו, אז צריך לזה על הפתחים וחוב סרטו להזכיר עצמו ולקיים עיקר הדין. וגם בשביל מצוות ההידור ראוי לו להשתדל כל אפשר, לא חייב כל כך למכור כסותו, אבל לא להסתפק רק בעיקר הדין, אלא להשתדל גם בהידור, אם כי לא חייב לטרוח עוד כל כך כמו לעיקר הדין. עכשיו, סדר הקדימה אם אין נרות מספיק. אדם שיש לו נרות כדי הידור, חברו אם כלום ייתן לחברו החייב הדלקה בפני עצמו, אם מותר בבית אחר, כדי שיהיה לו לקיים את עיקר מצווה שהוא לא יכול להדר. יוותר על ההידור בשביל עיקר המצווה של חברו. כשחל ערב שבת ביום שני של חנוכה ויש לו רק שלוש נרות, ייקח שתי נרות מצוות חנוכה ולא לכבוד שבת. כיוון שהידור של שתי נרות לשבת זה לא מדינה גמרא, הידור נרות לחנוכה מדינה גמרא. יש להעדיף את ההידור של חנוכה מאשר ידור, אבל אנחנו בשבת מדליקים שתי נרות, אחד נגד זכור ונגד שמור, אבל זה לא מעיקר הדין. אז אם יש לו רק שלוש נרות, עדיף שידליק בשביל לכבוד נרות חנוכה, לפי מספר הימים, ואת הנר אחד ידעים בשביל לכבוד שבת. שבת מספיק מעיקר הדין האחד, כי אנחנו מברכים גם כן אשר כי נשענו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת, לא נרות שבת. נרות שבת זה רק מנהג, לא יודע אם זה מנהג קדום או מנהג מאוחר יותר. על כל פנים, בגמרא כתוב תמיד נר של שבת. אם אין לאדם נר אחד, בבית יש חשמל, אור אחר, אז יש רק נר אחד, ידליק את זה לחנוכה וידליק את החשמל של מצוות נר שבת. אם אין לו אור אחר, ויש לו רק נר, ידליק את הנר למצוות שבת ולא לנרות חנוכה. מי מדליק בפנים? יש אומרים שידליק לצורך נר חנוכה, ופה מחוסר ברירה, אף על פי שאסור להשתמש בנרות חנוכה, פה ישתמש בזה גם לנרות שבת. נר חנוכה ואין לקידוש היום להבדלה, נר חנוכה עדיף כיוון שיכול לקדש על הפת. פת לסעודת שבת ונר לחנוכה פת לסעודת שבת קודמת. חיובה של האישה, נשים חייבות בדקת נר חנוכה כמו האיש. לכן, אם האדם לא נמצא בבית, אשתו יכולה להדליק בשבילו. אם אדם לא מרגיש טוב ושוכב במיטה, אשתו תדליק ותברך ומוצא אותו. אך כיוון שאמרו חזר טוב אומר על איש אשתו בנה מרחיב לו, לכן לא תדליק האישה רק אם שאין בעלה בבית או שהוא לא יכול להדליק. ואף שנשים חייבות כמו האיש, בכל זאת לא נהגו להדליק נרות נוספים כמעטרים. היא לא מדליקה בפני עצמה, רק הגברים. וזה דבר שהסברנו קודם. למה? יכולה אישה להם למעשה לכוון לצאת, לא לצאת בידי חובת בעלה ולהדליק בעצמה. אבל לא כדאי. אישה לא מדליקת מהדרין בגלל שאשתו כגופה ותפילה היא לא כך אומר משנה ברורה. זאת אומרת, לא כדאי לעשות את זה. חיוב האישה שווים, ולא כמו הספר מהחנוכה שטוען, שחיוב האישה בעיקרו ראיית הנר ולא הדלקה. מכיוון שבבית המקדש הכהנים היו מדליקים, אבל אנחנו גם ישראלים, ישראלים לא מדליקים נרות, לא מצויים להדליק את הנרות בבית המקדש, לכן לא הבנתי את הסברה שלו. רוצה לטעון שיש סברה לומר שהחיוב של האישה בנרות חנוכה הוא פחות משל האיש. למה? כי בבית המקדש מי עושה את העבודה? הכהנים, לא הכהנות. אבל גם כן לא הישראלים מדליקים נרות במקדש, לכן אני לא הבנתי את הסברה שלו. אבל לכל פנים, אנחנו ככה מחלקים את זה. ועיקר הסברה, עכשיו אני רוצה להסביר מדוע נשים לא נוהגות להדליק עם הבעל או אבא הייתי. וגם יש בעיה, מקום שגרות נשים לא נשואות. כמה תדלקנה, כל אחת תדליק נר חנוכה, או שאחת תדליק בשביל כולנו. בדרך כלל, עד כמה שלי ידוע, בסודות של בנות, אחת מדליקה בשביל כולם, ולא כולן מדליקות.
המנהג הוא שגם רווקות לא מדליקות אם ידליקו בבית. למה? המשמרת שלום רוצה להסביר שזה עוד דרך ארץ, אם האמא סומכת על הבעל ולא מדליקה בגלל שאתה כגופו, אז גם הבנות שלה לא תדלקנה. כל זה סיבה, אם יש אבא מדליק ואמא יוצאת ידי חובה בגישתו כגופו, אז לא יפה שהבנות כן תחייבנה את עצמם והאמא לא. זה יפה אם יש אבא ואיש אישה, אבל אם יש כאן אלמנה ובנות, כמה תדלקנה, אז המציאות היא שמדליקה אמא, אישה אחת ולא יותר. החתם סופר רצה להגיד, כיוון שעיקר הדין של הדלקה הוא בחוץ, בשעה שהוא ערב, אין זה מידת הצניעות שתצא להדליק בחוץ, לכן כנגד מעלת ההידור בנרות חנוכה, יש להדל מעלת צניעות. אפילו מקום שנהגו להדליק בפנים נשאר העיקרון הזה, זאת אומרת, לכן נשים רבות במקום אחד שכולן חייבות בנרות חנוכה, הן מדליקות אחת מהן, וכולן יוצאות דרכה. אם זה על ידי שהן משתתפות בפרוטה בהדלקה הזאת, או שהן יכולות לשולחן אחד, אז לא צריך להצטרף בפרוטה. אבל כל פעמים, אפילו שכל אחד חייב בפני עצמה, כל אחד אוכלת על שולחן של עצמה, אז ישתתפו כולם ביחד, ואחת תדליק בשביל כולנו. חיוב של הקטן. קטן שהגיע לחינוך חייב מצד הדין בהדלקת הנר, אם היה לו בית בפני עצמו ולא לא נמצא על שולחן אבא שלו, כמו שהוא יתום, רחמן יצאן, שיש לו בית לבדו. אבל אין חייבים לחנכו להדלקת הנר, חייבים להדליק, אבל למעשה אנחנו לא, אולי בגלל שיום הנרות זה דבר זול, אנחנו נותנים חנוכיה לילד, אותו מספר נרות כמו למוגר. יש הבדל, בדרך כלל את השמן לוקחים המוגרים, מהדרים היום עם שמן, במיוחד אפילו יש ידור של שמן זית, עוד יותר ידור של שמן זית, אבל לקטנים נותנים בדרך כלל נרות. א', זה יותר פרקטי, הם פחות מתלכלכים, פחות מסתבכים עם זה, נותנים להם נרות ולא שמן. אז גם עיקר הדין של קטן, חינוך קטן זה רק על עיקר הדין, על נר אחד כל יום, ולא מהדרים ולא מהדרים, ולא מהדרים מהדרים. עכשיו ככה. אבל למעשה אנחנו חונכים את הילדים גם למהדרים, ואפילו למהדרים מהדרים. ואף של חיוב, המנהג הוא לחנכו להדליק בפני עצמו. וכיוון שקטן לא חייב עיקר הדין, אין קטן שאפילו הגיע לחינוך, לא יכול להוציא את הגדול את החובתו. אם אין אבא בבית ויש ילד לפני הבר מצווה, הוא לא יכול להדליק לפתור את אמא שלו. בשעת הדחק, אפשר לסמוך על הדעות הסורים שקטן כזה מוציא את הגדול, אם הוא הגיע לחינוך, אבל לא רואה לסמוך על זה. זאת אומרת, האמא תדליק ולא הבן. עכשיו, אם הגדול מדליקים עליו בביתו ורוצה רק לצאת ידי חובת דלקת הרועה על ידי קטן, שאלה, כן, אם זאת אומרת ככה, נשים שלא מדליקות בעצמן, אבל לא תמיד יכולות לחכות לבעל, הם נכנסים לשכן, אל הבית של השכן, ושומעות את הברכה. האם הן יכולות לשמוע ברכה מקטן? כי אבא עוד לא בא, והייתה בקטן מדליק, הן יכולות לשמוע, יש מקום להגיד שזה מספיק בשבילהן, לשמוע את הברכות מקטן ולצאת ידי חובה של רועה.